Audio Jungle. תודה שחזרתם אלינו. כן, טוב, אנחנו רוצים לדבר קצת על השוביניזם. על שוביניזם באופן כללי, הוא עדיין כאן דרך אגב למי שחשב שהוא נעלם, והוא בא לידי ביטוי בעיקר כשהילדים שלכם קטנים אתם מתחילים לחזור לסיפורי האגדות, ואז אתם רואים שכל הנסיכות הם או שהן מנקות או שהן יפות ודקיקות ורק אכפת להם מהסמלה. בקיצור, האגדות... הם כמובן מחכות לנסיך, שהגענו אותם. סינדרלה צריכה נסיך בשביל שיוציא אותם מהניקיון. ברור, ותמיד יש... שלגיעה צריכה את הצייד שיציל אותם מה... ונשים שיש להם איזושהי אג'נדה, אז הן תמיד מחשפות או מרשעות. אין כזה דבר של אישה, יש גם אג'נדה, והיא גם פשוט בן אדם רגיל, ולא מחשפה. אז השאלה היא, האם צריך לזרוק באמת את ספרי האגדות האלה מהבית, ולא לספר אותם לבנות שלנו, או שאולי דווקא זה לא רע, כי זה פנטזיה? או לעשות כמוני, שאני פשוט מחקתי משפטים ושיניתי אותם. אז כריסטיאן אנדרסן התקשר לשאול למה משנים לו את הספר. ואז שהם גדלו ואמרו לי, אמא, מה זה כל המחיקות האלה? כאילו, כשהם הבינו כבר והתחילו לקרוא. אז יש לנו פסיכיאטר, לא בשבילך, בשביל האגדות. דוקטור אילן טל, פסיכיאטר מומחה, מרכז טל לטיפול רגשי ונפשי. אבל בוא נדבר רגע על הקטע הנשי, מה שאני רציתי להגיד, שהרבה הורים נורא נורא מתלבטים, כי לשמור אותם מחוץ לזה, זה עבודה נורא נורא קשה. זה בעצם כזה, לא, וזה, ואני פשוט מצאתי את עצמי הרבה פעמים באיזשהו שלב שחררתי, כי המאמץ לעשות את זה, זה לא רגיל כזה. אז השאלה אם באמת... זה גם בסופו של דבר כמעט בלתי אפשרי. בואו נדבר שנייה על ילדים. מוזיקה דיסני? יש מוזיקה דיסני, בשבילה. אני חושב שזה כל אותו ראש שלי. אתם רואים, ועדיין יש סיפורי דיסני. בואו נתייחס לילדים בגיל הרך, כי בעצם אנחנו מדברים על ילדים צעירים יותר. קודם כל, אני כן בעד לזה שהורים ישימו לב לאיזה תוכן הילדים האלה צורכים. מה הם רואים. אני מסכים גם עם ליאון שיש המון תוכן מאוד חזק בתוך התוכן. הורים מתים. אמא חורגת מרשעת שבאה להתנקל לילדת. יש מוות, אלימות. מישהו רוצה לאכול אותם. גם במואנה, תחשבו, היא בורחת. הכי נורא זה שסינדרלה לא מקבלת להחליף בגדים עד שבאה איזה פיה קסומה. אתם יודעים מה זה? לחיות כל החיים עם אותה סמלה? את לוקחת את זה להומור, אבל הדוקטור פה רציני. כן, גם מואנה בורחת מהבית. נכון. זה כאילו מודל, איפה שאנחנו מסתכל על זה מודל עם איזשהו... אני תמיד מעדיף שנייה. אני חושב שחלק מהדברים צריך כן לנקות, כל הורה בפני עצמו, וחלק מהדברים צריך להסביר לילד שיש הבדל בין פנטזיה למציאות. עכשיו שנייה, בניגוד אלינו, אם קורה לנו משהו לא טוב, אנחנו מדברים בינינו, זה עוזר לנו כדי להתווסט. ילדים בגיל הרך לא יודעים לעשות את זה. הפנטזיה הזאת שמשהו יקרה והם יהיו נסיכות ומשהו יציל אותם ומשהו זה, הן מתחפשות, וזו הדרך שלהם בעצם להתווסט. ההורה כעס עליי ואני נורא תלויה בו, מה אני אעשה עכשיו? אז אני מתחפשת לנסיכה דיסני. הנושא של פנטזיה, הפנטזיה מאוד נדרשת לנו גם כבוגרים וילדים עוד יותר. לא צריך להיבהל מזה. בטח לא צריך להיבהל מהפנטזיה. פנטזיה היא משהו טוב, זה טוב שאנחנו מפנטזים. צריך להבין ולעזור לילד להבין שיש משחק, פנטזיה היא שייכת למשחק, ויש את המציאות שמציאות. אבל דוקטור, אני יכולה להגיד לך שאני בתור ילדה, אני אומרת לך, לקח לי המון שנים ואני מודה, זה נשמע אולי שאני מפגרת, אבל לקח לי מלא שנים להבין שאני לא צריכה להיות נחמדה וחייכנית ושתוקה וחמודה כדי להיות מישהי שיאהבו אותה, כי ככה ראיתי את כל הנסיכות שלי, וככה חשבתי שזה המודל שככה אני צריכה להיות, ולא הצלחתי להיות כזאת, והרגשתי מאוד רע עם עצמי. אחד מהדברים למשל שאפשר לעשות כהורים, הורים צריכים להשקיע בילדים בגיל הרך. הורים צריכים להשקיע בילדים בגיל הרך. זה אומר, להיכנס איתה למשל למשחק עם הילדה הזאת, להתכנס איתה למשחק ולהיות נחמדים במשחק ויחד איתה, להוריד את התלבושות, להוריד את זה עכשיו, המשחק יסתיים, ואנחנו הולכים לאכול, משתנה האינטונציה, משתנה התנהגות, ואם היא ממשיכה עם ההתנהגות, עוזרים לה להבין, אוי, את עוד במשחק, אבל המשחק כבר יסתיים, ואפשר... אתה יודע, המסרים באמת הם אנטי-פמיניסטיים, זאת אומרת, ילדה שצריכה נסיך שיציל אותה מבצוקה, והיא כולה צריכה היא רפויה ואין לה מה לעשות, היא גם נורא נורא חסרת אונים מול העולם, היא לא יכולה לעצור את האמא, את האמא החורגת, האחיות החורגות, היא צריכה משהו חיצוני. סליחה, בוא נתחיל מזה שיש נסיך, והוא צריך לבחור מבין מלא מלא נשים. טוב, זה קורה גם בריאליטי. הוא כמובן בוחר את הכי יפה. עוד פעם, משחקים, נכנסים למשחק, במשחק, את הנסיכה, מתי יבוא הנסיך, המשחק יסתיים, ואת צריכה להגיד לזה. אבל זה משפיע, אפילו אנחנו מבוגרים כשמשים להפריד בין אמת ומציאות. אני מבין, אבל מצד שני, תראו, זה כל כך חזק. בכל הסיפורים, הפנטזיית הצלה היא לא רק של גבר יציל אישה, גם לגברים יש פנטזיות שנשים תציל אותן. אז למה אין אגדות כאלו? היפה והחיה?
לא בטוח שזה לא אגדה כזאת. אבל גם היא יפה והוא חיה. נכון. בזכותה הוא חיה, בזכותה הוא ניצל. כן, והיא בזכות היופי. כל הזמן זה היופי, היופי, היופי. יש בעייתיות בהתייחסות לנשים, אין ספק. ואני חושב שצריך לבסס את זה עבור הילדים ולהסביר להם. עם זאת, פנטזיית ההצלה לא תיעלם מהסיפורים, כי גם אנחנו כמבוגרים, שרע לנו מאוד, אנחנו אומרים, אלוהים תציל אותנו. יש לנו צורך בפנטזיית הצלה. אני חושבת ש...